אנחנו בגמרא בדף זין עמוד ב' בשורה האחרונה למטה. תנו רבנן, אין בודקים לא לאור החמה ולא לאור הלבנה ולא לאור ההגבלה, אלא לאור הנר, לפני שאור הנר יפה לבדיקה. ואף על פי שאין ראייה לדבר, זכר לדבר, נאמר, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. ואומר, ויחפש בגדול יחל ובקטון תפילה, ואומר, בעת ההיא יחפש את ירושלים בנהרות, ואומר, נר השם נשמת אדם, תופס כל חדרי בטן. אז הגמרא לומדת, קודם כל הגמרא מביאה ברייתא, שאין בודקים בדיקת חמץ, לא עושים, לא לאור החמה, ולא לאור הלבנה, ולא לאור האבוקה. לא לאור החמה, לא חמה, לא לבנה ולא אבוקה, אלא לאור הנר. והגמרא מסבירה, מפני שאור הנר יפה לבדיקה. מה אור הנר יפה לבדיקה יותר מאשר אבוקה? הגמרא תסביר. וזה אש, וזה אש. אז אתמול הסברנו כבר בעל פה. אז אתמול היה תורה שבעל פה, היום יהיה תורה שבכתב. שואל את הגמרא, איך היא דמה? הגמרא בדף ח' עמוד א', שש שורות מלמעלה, שבע שורות מלמעלה, איך היא דמה? כשאנחנו אומרים שלא לבדוק לאור החמה, לא לבדוק לאור השמש. מה מדובר כאן? איך מדובר כאן? באיזה מקרה? הנה, אם בחצר, אם נאמר שמדובר בחצר, שבחצר יש שמש, ועל זה אנחנו אומרים, אל תבדוק לאור השמש. שואלת הגמרא, מה רבה? חצר אינה צריכה בדיקה, מפני שהעורבים מצויים שם. החצר לא צריכה בכלל בדיקה, כיוון שהעורבים מצויים שם, אז גם אם היה חמץ, אז הם כבר חיסלו אותו. אז לא צריך בכלל לבדוק בחצר. אלא, מה תגיד? מדובר באכסדרה? שואלת הגמרא, אמר רבא, אכסדרה לאורה נבדקת. אכסדרה זה כמו מבוא לפני שנכנסים לבית. אז זה גם כן שטוף שמש. אז כן. אין לזה קירוי, אין תקרה, זה שמש, והשמש שם יוקדת. אז רבא אומר, אכסדרה, לא צריך שמש, לא צריך נר. אתה תבדוק את זה ביום י' בבוקר, האם השמש הטובה של היום, זה מספיק. כי השמש נכנסת לכל החורים והסדקים שבו אכסדרה. צריכים לדבר לילה. לא, אז את האכסדרה אתה יכול לבדוק למחרת בבוקר. את האכסדרה. אנחנו מנסים לשאול, כשהגמרא מתכוונת, כשהברייתא אמרה שאין בודקין לאור החמה, על מה הברייתא התכוונה? באיזה אופן? מה המקרה? מה מדובר כאן? אור החמה. שיש שמש, והגמרא, אני אומר לך, לא, אל תבדוק פה לאור השמש, אלא תבדוק לאור הנר. אם מדובר בחצר, חצר בכלל לא צריך בדיקה, כי העורבים נמצאים שם ואוכלים את החמץ. זה לא צריך לא בלילה ולא ביום. ואם מדובר באכסדרה, כתוב שכן בודקים אותה לאור השמש. רבא אומר, אכסדרה, לאורה נבדקת. אז על כורחך, מה שכתוב בברייתא, אין בודקין לאור החמה, עדיין לא מצאנו לו איזה פתרון. באיזה אופן מדובר כאן? אני כאילו צריך לחפש פתרון שמדובר במקום שיש שמש, ועל זה הברייתא באה להגיד, אל תבדוק לאור השמש, אלא תבדוק לאור הנר. איזה מקרה מדובר כאן? אלא אומרת הגמרא, לא צריכה לערובה דבחדר. מדובר שיש חדר רגיל, רק בחדר יש ערובה.
אומרת הגמרא ודהכה, איפה? היא לבהדה ארובה, היא מדובר ממש במקום שמתחת השמש, במקום של הפתח, ששם נכנס שמש, אז היא אחי, היינו אכסדרה. זה כמו אכסדרה. אז שם למה לא, למה לא לבדוק לאור השמש? שם תבדוק, זה מצוין. ביום ידעי. והיום? זה בתוך הבית. אלא לצדדים. יש כאן חדר. החדר יש לו איזה חור באמצע, שיש שם ארובה. והשמש מקרינה אור גם לצדדים. אמנם זה לא ממש השמש, כי השמש נכנסת רק בעובי של של החור. אז פה בצדדים לא יהיה שמש, יש שמש רק באמצע. אבל אולי גם בצדדים אני אבדוק לאור, לאור החמה. בברייתא אומרת לו, לא בודקים לאור החמה. תבדוק לאור, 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 לאור הנר. מתי קורה מצב שבודקים בשעות היום? מה? בודקים באור היום. אבל מה, העורב לא יוכל להתקרב. אבל אמרנו ש... בסדר, זה... אבל איפה... זה רק אכסדרה, נגיד לבית בודקים, רק באור ל-14 בלילה? זה לא כמו מי שלא בדק עוד ל-14, אז אני בודק ביום י' ד'. אתה לא יודע. שואל את הגמרא. אם אני מותר לבדוק דם לאור השמש במדפסת בחוץ, כשהשמש נכנסת לשם, אני יכול לבדוק ביום? כן. אז אני גם יכול לבדוק בתוך הלילה. כן, רק את המקום הזה של השמש. למה השמש? למה לא מבדקת פלורסנט לשמש? מתי? עכשיו אני לא פלורסנט כזה, למה אני לא מבדוק? זה כמו השמש. כן, אתה יכול לבדוק, אבל ביום לא. תיכנס לפה ביום, לא, אני לא צריך להגיד לך למה, אתה תיכנס לפה ביום ותיכנס לפה עכשיו בלילה ותגיד לי מתי הפלורסנט מאיר יותר טוב, מתי אתה מרגיש את האור של הפלורסנט? הוא בלילה. ראש עכשיו. אפילו שאנחנו נסגורים. אפילו שאנחנו נסגורים. בשביל זה תקנו שאור הנר יפה לבדיקה בלילה. גם בלילה עדיף לבדיק לי לבדוק עם האור דלו, נכון? כן, לא חייב לכבות. לא, זה מילה כזה שמכבים, נר באמת. נר כן, לוקחים נר. בגלל שיש עניין, בעת ההיא נר השם נשמת אדם, בעת ההיא חפש תירוש עליים. כיבוי של אורות זה לא חורה. אה? כיבוי של אורות. לא, לא. אז הגמרא אומרת שהאור הנר בלילה, בתוך הבית, שהוא יותר טוב מאשר אור השמש ביום. למקום שהשמש לא מגיעה. כן. לא, כשהשמש מגיעה היא לא חורה. כמו חדר כזה. נכון. בלילה יותר הנר הנר יותר טוב. נכון. מאשר... מציאות. קשה להגיד את זה. בכל זאת יש צל. תיכנס לפה בלילה. יש צל, באור השמש, ביום אין צל. לא, אבל אנחנו לא מסתכל על תאורה. אני מסתכל על החורים והסדקים. לא, גם חשוך. גם כשיש אור דלוק, זה עדיין חשוך. עדיין, זה אור כהה כזה, אתה לא מרגיש אותו. האור גונב מהאור. יחס לשמש, זה כהה, זה שום דבר. כן. אבל הוא רואה באמת שאיתו אור מיוחד שבאמת נראה פעילות, אור הנר, יפה לבדיקה. זה הגמרא אומרת, אור הנר, יפה לבדיקה. הרב, למה שלא נבדוק בחצר, אם יהיה איזה, שאני רואה... זה לא חמץ. בקבוק חמץ לא יפה. זה לא חמץ. בקבוק מים, נגיד... ויסקי. בקבוקים כאלה לא שמים בחצר. הבאת על הפועלים שלך ששתו... בטח הם שתו את זה. שתו העם. שתו העם. לא, ונשפר לי בבית והשחור והכתם. נשאר, הכתם לא חמץ, הכתם זה נפסר מאכילת כלב. אה? כלב לא יכול לאכול. הוא נמאס, הוא מאוס. מישהו ישתה את זה, את הבירה הזאת שנשפכה על הרצפה? שואלת הגמרא. והאבוקה, לא! מה, האבוקה? לא צריך, לא בודקים לאור האבוקה. ואמר רבה, מהי דכתיב, ונוגה כאור תהיה קרניים מידו לו, ושם חביון עוזו. הפסוק הזה מדבר לעתיד לבוא, שהצדיקים יושבים מעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. ואיך האור של הצדיקים יהיה? האור של הצדיקים יהיה כמו אור שבעת הימים. אור שברא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, אדם מסתכל, אדם יושב פה, יודע מה הולך לקוסטה ריקה. מסתכל מסוף העולם ועד סופו.
אדם מביט ורואה, מסוף העולם ועד סופו. לא שאתה עומד... מה? איפה תהיה הצניות? אדם, לא. לא, לא לחתוך איזה... קצת מרחקים. נראה מה שהוא צריך לראות. כשזה פתוח, יש לו מצב... כן, אתה עומד בשפת הים, אתה יכול לראות את העבר השני של שפת הים. גם עובר היה. איך? עובר. עובר גם כתוב. עובר? ככה כתוב, אני לא זוכר מה זה, אבל ככה כתוב. הגמרא אומרת, עובר, מה? הגמרא אומרת, צופה, בסוף העולם עד סופו. אמנם... יש כאלה צדיקים, היו בדורות האלה, כאילו, דורות האחרונות, שרואים... רואים דבר אחר, תראה, יש ראייה. טוב, אבל... לא, בדורות זה לא מה שיהיה אז. זה אספקלריה אחרת, זה ראייה אחרת, זה לא אותה ראייה, אבל... ברור שזה לא אותו דבר. בטלים. אני גם לא מדבר על פירורים, כשאנחנו מדברים על פירורים, אז היום המושג פירורים זה פירורים, אתה מפורר כאן משהו. יאללה חריפה עד 11 בלילה. אני יודע. מה השם? יעל בת אייל נינרני? כן, אוני, אוסי, אוסי, אבל יהודי, אבל יהודי. תורם את זה, אז בטח. אבל הוא בדק בדץ, הכל, הוא אומר לי, יהודה, אני בדקתי הכל בדץ. אבל יהודה יורקה? כן, בדק. מה עשה? הוא הולך לאיזה בית כנסת, בית כנסת שם סגור, הוא אומר, אני כל שנה נותן לי איזה בית כנסת. זאת עשה לי טובה, אתה יודע. מה זה, מנוחה, מה זה? לא, אין לו נכדה. אה, נכדה. שיהיה בריא, זה נכדה. אומרת הגמרא, אז... אז על הפירורים, או, הפירורים, תראה. הנה, הוא בדיוק בא, דיברנו על הפירורים. כשאנחנו מדברים על פירורים, אז אנשים רגילים, נגיד, שמע, אם אני לוקח עכשיו מסקבית, מפורר אותו, זה הפירורים. אבל, או, כשאנחנו מדברים בלשון הגמרא על פירורים, פירורים הכוונה היא שהם... ציטים פחות מכזיים. זה הפירורים. סקווית, פירורים, אבל לא פירורים שהם קמח. נהיו קמח. על הפירורים האלה שהם נחות... על הפירורים האלה, או על הפירורים, או פירורים פציטים שהם כזיים, את זה אנחנו צריכים לחפש. את זה אנחנו צריכים לחפש. לבדוק. שבא לראה ובא להימצא. איזה פירורים אני מדברת שהם מבוטלים? פירורים, פירורים שהם כזית. פירור שיש בו כזית. חתיכה מחלה. אז מה, הוא לא צריך להתייחס אליו? אז אתה כן מתייחס, בשביל זה, אתה צריך לבטל אותו. אתה צריך לבדוק אותו. אז פירורים שהם פחות מכזית, הם כבר לא נחשבים. אבל מה זה מה שהם? נגיד שיש לי פירורים פה בפינה. לא עובר על בא לראה ובא להימצא. בתורה ולא יראה ובא להימצא. לא הייתה, אבל מתכוונה לפירורים מעט כזית. כזית מעלה. שזה שיעור חשוב. פחות מזה, זה לא חשוב. אבל בשביל זה, אתה יודע שאין השיר גם פחות מכזית. איך? אי אפשר להשאיר. אנחנו רואים שאין פחות מכזית, להשאיר אותם ככה ולהגיד טוב, זה פחות מכזית, אז אני לא יכול להשאיר את זה. לא, בסדר, זה אל תשאיר. אבל כשחכמים תקנו בדיקת חמץ, בשביל מה חכמים תקנו את הבדיקה? שאם אני לא איזה פירורים? זה כזה. זה כזה. זה כזה. זה כזה. זה כן, אבל כשהתורה חייבה אותך, שבעת ימים שעור לא יימצא בבתיכם, על איזה שיעור התורה חייבה? על כזית.
כזית במעלה. פחות מכזית מהתורה לא עובר על בלי ראי ובלי מצא. מהתורה. אפשר לומר ככה גם על תולעים? על? תולעים. שמה? אם הם לא נראים, או שהם נראים, אבל לא יותר מהמפולל... אז בריאה, לא? לא, אבל בתולעים התורה אחיבה ופחות מכזית. בתולעים התורה אחיבה ופחות מכזית. זה נקרא בערך יחיבי רחמנה. ככה התורה חייבה. התורה חייבה, אדם שאוכל תולעת, כל שרץ המים, שרץ המים, שרץ האדמה, לא משנה מה. אם זה שרץ, אז בזה התורה לא נתנה שיעור. בריאה זה דבר חשוב בפני עצמו. אבל ביסורים, שהתורה אמרה שבעת ימים שעור לא יימצא בבתיכם, שעור או חמץ, אז זה דווקא כזית, זה הלכה למשה מסיני. כל שיעורי תורה הלכה למשה מסיני. פחות מזה, התורה לא חייבה, כי צריך שיהיה שיעור חשוב. אבל איסור, נמלה למשל, וזה התורה חייבה, סימן שזה חשוב.